בסופה שלו. אני גם הכרתי אותה דרך ילדה קטנה שלמדה אצלה בג'לג'וליה, וכל הזמן רק דרכה ידעתי שמדובר במחנכת במלוא מובן המילה. כל הזמן הילדה הזאת העריצה אותה, כל הזמן היא סיפרה עליה, דיברה עליה, סוהה אמרה, סוהה זה, ואפילו עם הבנות הקטנות שלי היא הייתה משחקת תפקידים שהיא סוהה המורה והן התלמידות שלה, וידעתי עליה גם דרך הילדה הזאת וגם דרך הבן שלה, והמקרה הזה זעזע אותנו. אני חושב שלמרות כל מה שנאמר על המשטרה, עדיין המשטרה לא מתייחסת במלוא הרצינות לתלונות של הנשים הערביות. יש במשטרה מי שחושבים שלהרביץ לנשים זה חלק מהמסורת הערבית. ויש שוטרים רבים, ובמקרים רבים שבאים אליהם בתלונות, הם פשוט הולכים ורוצים לעשות סולח. ומנסים, לא נוקטים בצעדים הנדרשים. אני לא אומר שהמצב כיום הוא כמו מה שהיה לפני 20 שנה, יש שיפור, אבל השיפור הוא איטי, והוא לא בכל מקום, ולא בכל תחנת משטרה, ולא בכל מקרה. אני חושב שצריך, המקרים שקרו מה שקרה כאן, שתדעו לכם, זה בלב ליבה של החברה, זה לא בשוליים של החברה. זה, איך אומרים, בארזים נפלה שלהבת. זה המצב, לא איזה מישהו מצב קשה, בכל מקום זה חמור, אבל זה הלב של החברה הערבית, סוהה, המשפחה שלה, הילדים שלה, הסביבה שלה, זה לב ליבה של החברה הערבית. ואני חושב שהגיע הזמן שיש שינוי אצל המשטרה. אנחנו כמובן, יש בעיה חינוכית קשה ויש בעיה חברתית קשה לטפל במנוולים האלה שמאיימים על נשים ומרביצים לנשים והורגים נשים. אנחנו כחברה מנסים כמה שאנחנו יכולים כדי לחנך, כדי להתריע וכדי לעשות דה-לגיטימציה לעניין הזה. אני חושב שצריכים להגביר מאמץ אצלנו, אבל עובדה שהוא מסתובב, ועובדה שהוא חושב, הוא כנראה חשב שהמשטרה לא תתפוס אותו, אחרת הוא לא היה עושה את זה בצורה כזאת. הוא יודע שהמשטרה לא תשקיע אותם מאמצים שהיא משקיעה במקרים אחרים. עם כל אני צריך להגיד, אם היה קורה מקרה כזה בהרצליה פיתוח, אתם הייתם מתייחסים את זה אחרת לגמרי. המשטרה הייתה עומדת על הרגליים, מעמידה צוותים יותר, מפעילה מודיעין יותר, והצוות שהיה עושה את העבודה הזאת היה פי 2, פי 3, פי 4 ממה שקיים היום. צריך לשנות את המצב. גברתי היושבת-ראש, אני חייב